שלום לכולם, ברוכים הבאים לקליבר 3 כאן בגוש עציון. היום אני רוצה לעשות לכם סרטון על כוונות השלכה של הולוסן. הכוונת שאני אציג היום זה הכוונת הזאת, ה-SCS. זה בעצם הדגם החדש ביותר של חברת הולוסן. חברת הולוסן זה חברה שיושבת בקליפורניה. הם ייצרו ככוונת מיוחדת לגלוק 19, גלוק 17, גלוק 26. היא לא מתאימה לגלוק 43X. בסדר, רק שנכיר את היתרונות והחסרונות בכוונות ריפלקס כאלה. דבר ראשון, היתרון הראשון בכוונת הזאת זה שאפשר לתפוס תמונת כוונות מאוד מהירה, כי אני לא צריך לזהות שתי כוונות, אלא אני צריך לזהות נקודה על מרכז המטרה. ברגע שאני מורגל לעשות את זה, וזה הרבה יותר קל לעין, זה יכול להוריד כמה מאיות השנייה, אפילו שניות, אצל יורים פחות מיומנים. אני יכול להוציא מתח מאוד מהיר בטווחים קצרים ובינוניים, ולפגוע במטרה. ויש עוד יתרון, שגם בירי בטווח רחוק, מאוד קל לי לתפוס מטרה, זה מאוד עוזר לי להתנגד. בנוסף, הבאתי פה היום עוד שתי כוונות של הולוסן, אחד מורכב על גלוק 19 דור 4, וזה הדגם 407C של הולוסן, והשני מורכב על אקדח רמון הישראלי, וזה ה-508BT. שניהם דגמים יותר ישנים של מה שאני רוצה להראות לכם היום, של ה-SCS, ולכן אני אתמקד בו דבר. איך זה עובד, מה היתרונות? דבר ראשון, אם תשימו לב, היא מתלבשת על הגלוק באופן שטוח לגמרי. זאת אומרת, אני יכול לזהות, אני לא מאבד את הכוונת האחורית, אני לא מאבד את הכוונת הקדמית, אלא יש לי גם כוונות ברזל וגם את הכוונת גרין דוט שיש פה. הדבר השני, ופה מראים לכם פה על הקופסה, יש לנו שלושה מצבים. מצב של נקודה ירוקה, מצב של עיגול חלול ומצב של עיגול עם נקודה ירוקה במרכז. כל אחד יכול להשתמש במה שנוח לו. זה די נדיר בכוונות האלה, בדרך כלל הן באות עם מצב אחד. דובר פה על כוונת אלומיניום. יש לה קליטה סולארית מפה ויש לה עוד בטריה שאתם לא תוכלו לראות, יושבת פה מתחת. והיתרון הגדול, שהיא כל הזמן נטענת בשמש. היתרון הנוסף, שהכוונת יודעת לזהות מתי יש לי ירידה של האור, לדוגמה בחושך, או במעבר בין אור לחושך, בין חושך לאור, ולהשתמש, לעבור מהסולרי לבטריה, וככה אני לא מאבד את הנקודה כשאני עובר מחושך לאור או מאור לחושך, שזה יתרון עצום שלא היה בכוונות האלה בעבר. עכשיו אני רוצה להראות לכם את זה בהשוואה לנגיד לכוונת היותר ישנה שלהם, של ה-407C. תראו פה, הכוונת, אני חייב להלביש אותה על האקדח. הכוונת החדשה, ה-SCS, הכוונת מולבשת על הגלוק מוס עצמו, ככה שממש היא יושבת על הצינה, מה שהופך את זה ליתרון מאוד מאוד משמעותי עבור היורה. עכשיו תראו, האיפוס שלה הוא גם כן סיפור מאוד מאוד פשוט. יש לנו, צריך לעשות פה איפוס קרבי, אבל יש לנו פה את הימין השמאלה, יש לנו פה את ההילרות, כלומר את הלמעלה ולמטה, ולמעשה זה מאוד פשוט, אני צריך להביא את הכוונת הזאת שתשב על כוונות הברזל במדויק, ואז לעשות איפוס קרבי, זה נקרא לזה איפוס יבש. איפוס קרבי, אני עושה את זה במטווח, בודק שהכוונת באמת מאופסת והכל בסדר, ממש לא סיפור גדול. אז תראו, פה הצגתי היום את הגלוקים מהדורות השונים, זה גלוק 19 דור 5 וזה הדור 4, אבל, והצגתי פה גם את הרמון שהוא תואם גלוק דור 3, אבל אני יכול להגיד לכם שהכוונת הזו עם התאמות מסוימות באקדחים מסוימים, אפשר לשים אותה בעצם למעשה כמעט על כל אקדח. אז אם אתם צריכים ייעוץ או פרקטיקה, תבואו אליי פה לגוש הציון בקליבר 3 ואני אעזור לכם בהכל. בן אדם שרוצה
להגיע למצב ירי הרבה יותר מהיר, כדאי לו לעבור לכוונות האלה. זה בעניין הזה. החיסרון קצת מקשה על הדריכה. עוד כמה מאות מיליגרם על הנשק. ובתכלס, שום דבר מעבר לזה, אני בעיקר רואה יתרונות. שימו לב, אגב, איך אני מכניס אותו לנרתיק. לא מפריע לי להכניס או להוציא אותו מהנרתיק. דרך אגב, הדבר הכי חשוב עם כוונת ריפלקס כזאת, רד דוט או גרין דוט, זה לדעת להשתמש בה. אם אתה יודע להשתמש בה, אתה תצליח לפגוע הרבה יותר טוב במטרה. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם שכאן בקליבר 3, אנחנו מציעים אימונים ייעודיים לעבודה עם כוונות מהסוג הזה. תבואו לפה, למד אותך כל מיני טריקים שיעזרו לכם בתפיסת הכוונת ובהוצאת כדורים הרבה יותר מהירים, ואני מבטיח לכם שיפור בתוצאות. תבואו להתאמן. חברים, נתראה בפרק הבא, אני אעשה לכם סדרות על עוד כוונות אופטיות כאלה שאפשר להרכיב על אקדחים מסוגים אחרים. נתראה בפרק הבא בקליבר 3.